שלום לכולם, שמי ציפי לבני, אני ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואם אתם צופים פעם ראשונה בלייב השבועי הזה, הזה, אז ברוכים הבאים ללייב השבועי. והיום אני רוצה לדבר על העניין הזה של נפילות בחג. רק סיימנו את חג השבועות. בחו"ל יש חג הג'ובלי באנגליה. יש, כל הזמן יש סיבות, נכון, לחופשות, לחגים, ולאנשים שמכורים לסוכר ולאוכל זה זמן מאוד מאוד מאתגר. אבל בואו אני אגלה לכם סוד. זה זמן מאתגר לכל מי שיש לו בעיית התמכרות. חגים וחופשות וזמנים של חופשות זה זמן שבאמת אה, הוא <laughs> כן, זמן לפורענות זה, זה באמת זמן שיודעים שיש יותר נפילות בכל ההתמכרויות. אבל באוכל, בואו נחשוב על זה, מול מה אנחנו עומדים. אנחנו בעצם עומדים מול אה, מלא, מלא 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 גירויים של אכילה, לאכילה, מה שנקראת אכילה הדונית, אכילה רק למטרת עוני. כל הזמן יש סביבנו את המאכלי סמים שלנו, כן? ולא רק זה, אלא שאפילו אנחנו, שהסביבה כל כך עוינת לאכילה בריאה, מאוד לא מקובל להימנע לחלוטין מסוכר, מקמח, ממזון מעובד. כולם חושבים שחייבים ללמוד לאכול את הכל במידה. וזה שיש אנשים שלאכול הכל במידה לא עובד בשבילם, לא מקובל בכלל, בכלל. אז לא פלא שלאנשים שמכורים לאוכל או לסוכר זה אפילו עוד יותר קשה. אז מה אפשר לעשות? אחד מהדברים שאפשר לעשות זה באמת לתכנן מראש. להתכונן, ההכנה מונעת נפילות. זה איך מתכוננים? אם אתם יודעים, נגיד, אוקיי, שבועות עבר, אבל אם אתם יודעים שאתם הולכים לקראת איזושהי חופשה, או סוף שבוע במלון, או יש איזה חג שקרב, כדאי לשבת כמה דקות ולחשוב מה התוכניות, ואיפה הולך להיות, מה שהולכים להיות, מה שאנחנו קוראים להם מצבי סיכון. איפה יכולות להיות סיטואציות שבהם הסיכויים בשבילי ליפול, או ככה למעוד, או לאכול דברים שלא התכוונתי לאכול אותם, שאני יודעת שהם לא טובים לי, איפה יש סיטואציות כאלה שזה הסיכוי שזה יכול לקרות הוא יותר גבוה. ולהתכונן לסיטואציות האלה, אם זה לקחת אוכל איתי, אם זה אולי להתקשר לחברה, כשאני שם, או אולי להתחייב למישהו, או לתת איזשהו דין וחשבון. אחר כך כתיבה, אם יש איזשהו רצון לאכול, לדעת מה אני הולכת לעשות אם עולה רצון לאכול, לצאת לטייל, להרים טלפון, לא יודעת, יש אה, לכתוב ביומן, לכתוב תוכנית אוכל. המון, יש המון דברים שאפשר לעשות כדי למנוע מראש, כי הרי הטיפול הכי טוב זה מניעה. אבל מה עושים אם קורה? זה יכול לקרות, כן? כי אמרנו, הסביבה כל כך עוינת לאכילה הבריאה, ולאנשים שיש להם בעיית התמכרות, כל המראות והריחות והסיטואציות, המצבים החברתיים האלה שהאכילה כל כך מקובלת, מקשה. אז מה קורה אם כן נפלנו? וכאן אני רוצה אמ�, להגיד ש... קודם כל אם זה קרה זה קרה ובואו אני אגיד לכם משהו קורה מדי פעם שגם אני מועדת וכן אני מתבאסת על עצמי יש הבדל להתאכזב מעצמי או להתבאס מעצמי מאשר לעשות מזה קטסטרופת עולם זה שקרה משהו זה לא אומר שזה סוף כל הסיפור זאת מנטליות דעתה כן אם אכלתי משהו זה הסוף אז אני אשחרר כל רסן עד מחר ולשחרר כל רסן רק אומר שהחזרה הרבה הרבה יותר קשה אז זה קוד... אני תמיד אומרת, מנערים את האבק וממשיכים הלאה. אבל גם, ולזכור שאנחנו בני אדם, ולפעמים בני אדם מפקששים. אני הערב פקששתי, לא באוכל, בסדר? אני פקששתי שאני אה, הודעתי שאני עושה לייב בשמונה בעברית. ואני הקלטתי את הלייב באנגלית ולא בעברית, התבלבלתי ועשית את הלייב באנגלית לפני, במקום הלייב בעברית. אז עכשיו אני מקליטה את הלייב בעברית. כולנו בני אדם, אנחנו מפקששים, מה אפשר לעשות? גם באוכל אנחנו מפקששים. וזה שמצופה מכולם לאכול את הכל במידה, יש אנשים שזה באמת לא עובד בשבילם. אבל אז... אני אומרת, קודם כל אנחנו צריכים לסלוח לעצמנו על הפקשושים שלנו, גם אני סלחת לעצמי על הפקשוש שעשיתי הערב, והכל בסדר. יחד עם זאת, חשוב לזכור שכשמפקששים, או כשיש מידע באוכל או נפילה, זאת הזדמנות ללמוד. כל פעם שטועים זאת הזדמנות ללמוד על עצמנו משהו. לדוגמה, הערב למדתי על עצמי שאני צריכה אולי להתכונן יותר טוב, אולי צריך להיות לי כתוב אם אני עושה דברים בשתי שפות ואני מסוגלת להתבלבל, אולי לפעם הבאה אני צריכה לכתוב לעצמי איזה שפה אני הולכת לדבר עכשיו, כן? אז כדי שאני לא אתבלבל. אולי זה, זאת הזדמנות באמת ללמוד על עצמנו איפה אנחנו מול הקשר שלנו כשזה עניין של נפילות באוכל, יש לנו הזדמנות ללמוד על עצמנו, איפה אני היום בקשר עם האוכל שלי? איפה אני היום, ב... האם אני נופלת למנטליות הדיאטה? האם אני נותנת לקולות האלה בראש שמנסים לשכנע אותי לאכול יותר מדי כוח ויותר מדי מקום? האם אני, לא יודעת, האם אני לא מספיק פיתחתי כלים להתמודד עם עומס או יציאה מהשגרה או מה שזה לא יהיה, שהם לא קשורים לאוכל? האם אני באמת, או האם אני מנסה להסתדר לבד ולא נעזרת באנשים או בתוכניות מסוימות שיכולות לעזור לי או בקבוצות תמיכה, מה שזה לא יהיה? אז נפילה או מידע או טעות זאת הזדמנות ללמוד משהו. ואני לא יודעת מה איתכם, אבל רוב הדברים שאני הכי משמעותיים שאני למדתי על עצמי, זה לא היה מהדברים הטובים שעשיתי, מהדברים המצוינים שהצטיינתי בהם, זה היה בדברים שפיקששתי בהם. שם למדתי את השיעורים הכי גדולים, ובאמת זה הרבה פעמים זה היה דברים שקידמו אותי יותר מהדברים שהצלחתי בהם. אז תזכרו שגם אם יש מידע באוכל, זה לא סוף העולם, זה לא סוף שום דיאט, כאילו צום ממנטליות הדיאטה. אפשר תמיד תמיד להתחיל מחדש, אני תמיד אומרת, הרגע הזה זה הרגע הראשון של כל יתר החיים שלכם, אבל תזכרו גם שזאת הזדמנות ללמוד על עצמנו משהו. אז שיהיה לכם המשך ערב מקסים, שבוע טוב, ואנחנו ניפגש בשבוע הבא בזמן הרגיל, בשבע וחצי, יום ראשון בערב, וציפי לייב להתראות.